אתם מכירים את זה שלפעמים אין לכם כוח לדבר? אתם רוצים פשוט ככה להיות ברוגע שלכם, בתוך המחשבות הפנימיות שלכם, וככה לזרום עם החיים? כן רציתי להמשיך לתעד לכם את הטיול שלי בקנדה, אבל הפעם רציתי פשוט לצלם ולא לדבר, אז כל הוולוג הזה הולך להיות פשוט voice over. אז אחרי שסיימנו לאכול ארוחת צהריים בהרוויז, אגב היה מאוד נחמד, אז נסענו מהעיר טורונטו עד לעיר הבירה של קנדה, שנקראת אוטווה, ועלינו עם האוטו שלנו למעבורת, שבעצם השיטה אותנו בים לאלף האיים, שיש שם אי, זה היה באמת סופר מגניב, הנה ככה זה נראה, וראינו במבי, אני סופר התלהבתי, וואי כמה פעמים אני אומרת סופר, וגם ראינו פרות סופר מתוקות, וואי אני חייבת להפסיק להגיד סופר. מה שהכי הדהים אותי באי הזה, זה שאלף הוא מהמם, אנשים שם מקשטים מאוד יפה, יש לא אמרתי סופר, ודבר שני זה שאנשים באמת גרים שם בתוך האי הזה, הם כל הזמן צריכים לעבור את המעבורת הזאת כדי להגיע הביתה. אז חזרנו חזרה במעבורת מהאי אל אוטווה, משום שהנסיעה הייתה סופר ארוכה, וואי שוב אני אומרת סופר, לא באמת, נו. אז היינו צריכים בעצם למצוא מקום ללון בו, כי כבר החשיך בחוץ, ובעצם מצאנו מקום שנוכל לישון בו ללילה אחד, כדי שנוכל להמשיך את הטיול שלנו ולנסוע עוד ברחבי קנדה. כאן אני מראה לכם פשוט סיור של החדר החדש שאנחנו נמצאים בו במלון, וכמו שאתם רואים כבר התמקמנו, זה אחרי שבלגנו הכל. מבטיחה לכם שהוא הגיע מסודר ולא ככה. בכל מקרה, לי ולאבא שלי היה חשק לסטארבקס, אז הגענו לאיזה קניון קרוב לשם, אני הזמנתי מוקה מנטה ואבא שלי הזמין וניל, ותראו, הם קראו לי מיהל, אז מעכשיו קוראים לי מיהל. וואו, שלי טעים, מנטה כזה. יום לאחר מכן קמנו מוקדם בבוקר באוטווה והלכנו לאכול ארוחת בוקר. מאוד אהבתי את זה שהארוחת בוקר הייתה בקלול המחיר של הלינה, ובאמת מאוד פרגנו, הם שמו המון אוכל, היו באמת כל מיני אפשרויות, ככה שאני התפנקתי, גם הייתי עם תיאבון טוב וככה מסתי יפה ווואלה אכלתי טוב. אגב, אני חייבת להגיד שסיוון הייתה מאוד חסרה לי בימים האלו. היא בחרה להישאר בטורונטו, בדירה שלה, באוניברסיטה, כי היא כבר עשתה את הטיול הזה שאתם הולכים לראות בהמשך הוולוג. אז באמת בלעדיה היו לי קצת פחות אנרגיות מבדרך כלל, כי אנחנו מאוד מחוברות לא רק כאחיות, אלא גם כחברות. אז עזבנו את המלון שלנו, והמשכנו בנסיעה באוטווה, והגענו למקום מדהים. עזבו את זה שהיה שם שלג מטורף שזה פשוט מהמם. הגענו למקום שאם אתם טסים לקנדה אתם חייבים לבקר שם, וגם כל הרחובות שם היו פשוט סופר, הנה אני שוב אומרת סופר, בקיצור מקושטים ברמות מהממות. אז אני חופרת וחופרת ולא אומרת לכם לאן הגענו. אז כמו שאתם רואים, הגענו לבנייני הפרלמנט של קנדה, שכמו שלנו יש את הכנסת, אז להם יש את הפרלמנט שלהם. שם בעצם הם קובעים את החוקים ודנים כל מיני דיונים, וגם היה שם מאוד יפה למבקרים, אפשר ממש לבוא ולהסתכל, זה פתוח לקהל הרחב, מותר לצלם תמונות. יש שם גם כל מיני שלטים שנותנים לכם מידע על ההיסטוריה של המקום, וכל מיני פסלים של אנשים שהם חלק מההיסטוריה של קנדה, של הפרלמנט, וזה היה מאוד מלמד ומעשיר. אני עכשיו הולכת להישמע כמו מורה, ואתם לא חייבים לקחת את מה שאני אומרת כאיזה משהו חובה, אבל אני כן ממליצה לכם כשאתם בחול ללכת גם למקומות כאלה שהם קצת יותר מלמדים,
חיים, שזה פחות כזה באתי בשביל תמונות יפות ולעשות קניות, אלא בקטע של באתי ללמוד, באתי לראות דברים שלא ראיתי לפני, ובקיצור תבואו עם ראש פתוח. אל תנהלו על משהו אחד ספציפי שבשבילו באתם. לפעמים כדאי קצת, אתם יודעים, לצאת מהקופסה המוכרת שלנו. באופן כללי, לטוס לחול, לטייל בעולם, לטייל בארץ, בכל מקום, זה משהו שהוא מאוד פריבילגי. כאילו, צריך להגיד תודה שיש לנו בכלל את הזכות והיכולת לעשות את זה. ואני זוכרת כילדה, כשההורים שלי לקחו אותנו, את האחיות, לכל מיני טיולים בעולם, אז היינו כזה קצת, אני לא אגיד מפונקות, כי אני לא חושבת שאני מפונקת, אבל היינו קצת נעולות, נגיד ככה, ואמרנו, אנחנו במילא לומדות בבית ספר, כשאנחנו בחופשה אנחנו לא רוצות ללמוד, אנחנו רוצות ללכת לקניון ולכל מיני אטרקציות מגניבות כאלה וכיפיות. לא יצאנו מהקופסה, לא פתחנו את הראש לדברים חדשים. והיום בדיעבד אני מאוד שמחה שההורים שלי לא הקשיבו לנו, וכן לקחו אותנו למקומות היסטוריים, והיום שאני קצת יותר מבוגרת, אז אני מאוד אוהבת את זה. אני בהחלט חושבת שהשילוב המושלם זה גם פאן וגם לימודים, אתם יודעים, גם קניון וגם ללכת ככה ללמוד קצת על ההיסטוריה של המקום. וכאן נכנסתי לחנות שיש בחול, והלוואי ויביאו אותה לארץ, קוראים לה לש. יש שם פשוט מלא פצצות אמבטיה, אבל על מי אני עובדת? אין לי אמבטיה, אז אני לא צריכה את זה. ותקשיבו שבגלל החג של הקריסמס, אז כל קניון פשוט היה נראה כל כך חגיגי, ונכנסתי לעוד חנות שהלוואי ויביאו אותה לארץ, שזה Bath & Body Works, שיש שם בעיקר המון נרות וכל מיני קרמים וכאלה. וכן, כמו תמיד לא קניתי כלום, אני סתם באה כי אני אוהבת להסתכל. היה להם בדיוק את הקולקציה של הקריסמס, ואמרתי וואי, אני חייבת לראות איך זה נראה. וגם באופן כללי, כל הקניון היה עם מלא סיילים לכבוד החג בעצם, הקריסמס. ואז נכנסנו לנורסטרום, אני לא יודעת, וואי, המבטא שלי נוראי, אני מתנצלת. זאת גם חנות ענקית וסופר מפורסמת בחול, שתמיד היוטיובריות שאני רואה אותן מחול אז חופרות עליה. יש שם בעיקר בגדים כאלה, אתם יודעים, קצת יותר פנסי שמנסי, ואיפור שהוא היי-אנד, כאילו יוקרתי. ואז פגשתי את ביונסה, והיא ליטרלי לא אמרה לי כלום, אבל מה אכפת לי, אני שרופה עליה, סתם, בדיחה גרועה. אז בזמן שההורים שלי עושים שופינג, אני, אתם יודעים, כמו סטוקרית בוהה בכל חנות וחנות, ובקיצור לא יצאתי עם כלום. כן, לא רציתי כלום, אני רוצה לקנות רק מה שאני באמת צריכה. ובכל מקרה, אחרי זה הגענו לפרלמנט של קנדה, כן, כן, מכניסים אורחים בחינם דרך אגב, שזה היה מפתיע מאוד. ההבטחה שם הייתה כמו בשדה תעופה, באמת, מרוב שזה, אתם יודעים, מקום חשוב, ומביאים לכם לוקר משלכם, ולתלות את המעיל שלכם, והיה אסור לצלם בווידאו את הבפנים של הפרלמנט, איפה שבעצם הם מחוקקים חוקים, אבל הם כן הסכים מולנו לצלם תמונות, אז בבקשה, זה מה שהיה בפנים, אלו התמונות שצילמתי. הסיור שם היה לגמרי מעניין, והמדריכה הייתה מאוד חמודה, והנה כאן אני מתלהבת שיש לימוזינה. אגב, כשהייתי ילדה קטנה, תמיד חשבתי, כשהייתי רואה לימוזינה, שיש בפנים מישהו מפורסם. כאילו אמרתי, יא, מעניין, אולי יש שם את, לא יודעת, מג'סטין ביבר. תגידו לי שאני לא היחידה שחשבה ככה. עכשיו אני אעשה לכם בדיקת ערנות קלה, לראות מי באמת מקשיב לי לבויס אובר הזה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו כוכבים. כן, מקסים. תראו איזה דוב חמוד. בכל מקרה, נסענו ואכלנו. אני אכלתי KFC. זאת הייתה סוג של ארוחת צהריים ערב, כי כבר ממש התחילה להחשיך. והגענו לבית מלון חדש שנשען בו ללילה אחד בשביל להמשיך את הטיול שלנו. וכרגיל אני עושה לכם סיור חדר בבית מלון, כי אני פשוט אוהבת לעשות את זה. ואם בינתיים אתם נהנים מהוולוגים מקנדה, אז אני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם כשעולה ולוג חדש. ואם בא לכם לפרגן באיזה לייק, וואלה, אני אשמח. The next day. יום לאחר מכן, אחרי נסיעה מאוד ארוכה, הגענו לעיר מונטריאול לבית קברות יהודי.
שנקרא שערי שמיים, והלכנו לקבר של ליאונרד כהן, שההורים שלי מאוד אוהבים אותו. למי שלא יודע, אז הוא היה יהודי קנדי, והוא היה מוזיקאי מאוד מפורסם ומצליח. בין השירים שלו שהכי זכורים לי זה הללויה, אני בטוחה שגם אתם מכירים את השיר הזה. והוא נפטר בשנת 2016, הוא קבור לצד ההורים שלו והסבים והסבתות שלו, והיה לי מאוד מצמרר להיכנס לבית קברות, אני חייבת להגיד. וואי, ותקשיבו שבאזור הזה היו כל כך הרבה סנאים, כאלה חמודים. בכל מקרה, אחרי זה המשכנו וראינו תמונה ענקית של ליאונרד כהן, הנה הוא, וכאן אני מתלהבת שראיתי את זה. ובהמשך נסענו לבזיליקת נוטרדם, שזה גם נמצא במונטריאול, שזאת בעצם כנסייה שהיא בין המפורסמות בעולם, ובאמת אנשים אומרים שהיא הכי יפה שיש. עכשיו, כמו שאתם יודעים, אנחנו יהודים, אנחנו לא מתפללים בכנסייה, אנחנו מתפללים בבית כנסת, אבל אנחנו מאוד אוהבים ללמוד ולראות, כמו שאמרתי, דברים חדשים שלא שייכים לנו, שהם של תרבויות אחרות, של דתות אחרות. זה תמיד מעניין אותי לראות מה דומה, מה שונה, איך הם עושים את הדברים. ובאמת הגיעו שם מבקרים מכל העולם, היו שם כל כך הרבה אנשים, וגם התור בחוץ היה מטורף, חיכינו לא מעט זמן כדי להיכנס ולראות. תמיד שאני מסתכלת על דברים כאלה, אני תוהה לעצמי איך אנשים בנו את הדברים האלה. ממש לפרטי פרטים, הדברים הכי קטנים, הכל שם מדויק ומפואר, ואני אומרת וואו, זה מטורף. שמתי לב שתמיד כשאני מטיילת, אם זה בארץ או בחול, במיוחד בחול, אני מרגישה שאני מאוד מנותקת, כאילו אני רוצה להתנתק מהכל, אני מרגישה שאני רחוקה מהכל, מכל הבעיות שלי, הצרות, העבודה, החברים, אני פשוט בעולם של עצמי. אני מאוד אוהבת לפעמים להתנתק, אם זה מהפלאפון, מהרשתות החברתיות, ובקיצור, מהכל. והזמן הזה, כל החופשה הזאת, באמת עזרה לי לבריאות שלי הנפשית, ונתנה לי רוגע כזה שפשוט הייתי חייבת. לאחר מכן הלכנו לאכול ארוחת צהריים במסעדה צרפתית שקוראים לה גזט. עובדה נחמדה, השפה השנייה הכי מדוברת בקנדה אחרי האנגלית זאת צרפתית. אז הזמנו סלט ופוקי, שזה הדבר הכי אהוב עליי בעולם, וגם קולה כרגיל, והיה טעים ברמות. גם אחרי זה הזמנו קינוחים, זאת גלידת פיסטוק כזה, וגם הזמנו סופלה עם גלידת וניל. זה וואי, מלא, איך בא לי לאכול איזה שוב, באמת אש על הגולש. המסעדה גם הייתה כזאת פנסית, לא ציפינו לזה, יוקרתי. מונטריאול לגמרי מהממת, אבל זה הזמן לעזוב ולעבור ליעד הבא שלנו. אז נסענו נסיעה וואלה לא קצרה לברוקוויל, ובדרך גם עצרנו כזה לשתות איזה משהו טעים, סטארבקס. בדרך מצאנו מוטל כדי שנוכל לשתות בו ללילה אחד, ואז שמתי לב בשעון שאתם כבר בשנת 2023 ולי יש עוד כמה שעות. זה בדיוק היה יום לפני 2023, אני עדיין הייתי ב-2022. הייתי בטוחה שהכל בחוץ יהיה פתוח, אבל לא, הכל היה סגור, שזה היה מאוד מפתיע. אז חגגתי במיטה 3, 2, 1, וואו, happy new year, נובי גוד שמח. שאגב, ניקיטה היה לי מאוד חסר, כי אני רגילה לחגוג איתו את הנובי גוד. בכל מקרה, שתהיה לכולנו שנה אזרחית מדהימה. The next day. וגם כאן ארוחת בוקר הייתה בכלול המחיר של השינה, אז הלכנו לאכול ארוחת בוקר, וגם כאן פינקו, איך אומרים, מכל טוב. אגב, אני מזכירה לכם שבאינסטגרם שלי העליתי לשם כל מיני תכנים שלא מופיעים כאן בוולוגים. למשל, בניתי לכם שם הילייטס עם כל הסטוריז מהטיול, וגם העליתי פוסטים של כל מיני תמונות שצילמתי שם, וגם בטיקטוק שלי העליתי כל מיני טיקטוקים מקנדה, אז מזמינה אתכם לעקוב גם שם, ואולי תיהנו, מקווה שכן.
סיימנו לאכול ועזבנו את ברוקוויל, זאת הייתה באמת גיחה סופר קצרה שם, ובדרך בנסיעה מצאנו נהר מדהים, תקשיבו, הכל שם קפה, ליטרלי מרוב שהיה קר, כל הנהר היה קפה. קרח, ממש אפשר לעשות החלקה על הקרח, אבל לא כדאי כי זה מסוכן. ואבא שלי מצא שם דג שהוא פשוט קפה. כאילו, תראו, הוא ליטרלי קרח. בדרך בנסיעה ניסיתי פופקורן, שזה בטעם צ'דר של צ'יטוס. זה היה כזה טעים, אבל מעדיפה פשוט פופקורן רגיל. אז כאן נגמרו להם 4 הימים מחוץ לטורונטו, ובלעדי סיסי אחותי, וחזרנו בחזרה לטורונטו, וכאן אני אוכלת לי נודלס. אז בבלוג הבא אני לא אעשה וויס אובר, אני אדבר למצלמה, כמו תמיד. נפגוש שוב את אחותי סיסי, ונטייל עוד בטורונטו, אז ניפגש?